השם שלי זה אודליה לוי מכפר סירקין, אבל השם הזה הוא רק מלפני 8 שנים. עד לפני 8 שנים קראו לי סימה לוי, ואני מאוד מתרגשת. אני ממש מתרגשת. לימדתי קרוב ל-18 שנה בבית ספר פיקה בפתח תקווה. אני מורה למדעים. לאורך כל החיים שלי, עד גיל בערך 50, הייתי חיה חיים חילוניים לחלוטין. חייתי חיים מאוד נהנתנים. למדתי משחק, שיחקתי בסרטים, פרסומות, בקליפים. אהבתי מאוד את החיים. הייתי רחוקה מכל מה שקשור ליהדות. אמנם האמנתי בלב, אבל זה היה רק בלב ובזה נגמר הסיפור. בסביבות גיל 40, עברתי איזשהו ניתוח נשי להוצאת ציסטה מהשחלה. יום שישי בצהריים שחררו אותי הביתה מבית החולים, והרופא נשים שניתח אותי אמר שאם אני מרגישה לא טוב שאני אתקשר אליו. ביום שבת הזה בעלי יצא לטיול במדבר עם הבן שלי האמצעי. היינו מאוד מאוד ככה בעניין של טיולים בשבתות. הבן שלי הגדול והבת שלי הקטנה נשארו בבית. באותה שבת, 12 בצהריים, אני שוכבת במיטה, רואה טלוויזיה, ואז פתאום יש לי ידיעה מאוד מאוד ברורה. אני מרגישה שאני הולכת למות, שזהו. וההרגשה הייתה מאוד מאוד חזקה, ויחד עם זאת הרגשתי מאוד מאוד חלש. קשרתי לרופא שניתח אותי ותיארתי לו את מה שאני מרגישה, שאני מרגישה שאני הולכת למות. הוא אמר לי, מיד תתקשרי לשירות רפואה פרטי ותזמיני רופא. איך שהרופא יגיע, תתקשרי אליי, אני אדבר איתו ואסביר לו מה עשיתי לך בניתוח. תוך 10 דקות הגיע הרופא ונתתי להם לדבר, ויצא בעצם שהרופא שלי מדבר איתו והרופא הזה לא מבין שום דבר. הרופא הרוסי היה בטוח שיש לי התקף לב ונתן לי כדור ששמים מתחת ללשון, כדור קורדיל שמחיב כלי דם. באותו רגע שנתן לי את הכדור איבדתי את ההכרה והתעלפתי, והוא תוך כדי זה בטלפון אומר לרופא נשים שלי, היא התעלפה ואיבדה את ההכרה. אז הרופא אומר לו, תזמין מיד אמבולנס. הגיע אמבולנס יום שבת בצהריים. אני גרה במושב שמאוד שקט, אז סירנות של אמבולנס שנכנס אליי הביתה, ואז הילדים שלי הבינו שקרה משהו בבית. אני זוכרת שבעצם אני מעולפת והפרמדיקים הגיעו. הם צועקים להזמין מהר אמבולנס טיפול נמרץ, צריך פה ציוד החייאה. הדבר המדהים שאני מרגישה את הרגשות של כל מי שהיה בחדר, ואז אני מרגישה שאני עולה ועולה ועולה לקצה החדר, ממש לתקרה. אני במין איזשהו שקט פנימי כזה ושלווה כזאת, ואז פתאום מגיע אליי אור. אור שאני נמשכת אליו כמו מגנט, אור שאני רק רוצה להיכנס לתוך האור הזה. ואז אני פתאום שמעת בת קול, טרם זמנך. והרגשתי שאני לא רוצה לחזור. מחזירים אותי בכוח ואין לי אפשרות להתנגד, שזה כאילו הוחלט. ואז אני זוכרת שבבת אחת נכנסתי דרך הנחיריים שלי, וההרגשה הייתה כמו של הגוף שסגור בתוך חליפת צלילה כזאת שלוחצת אותי. והפעם הבאה שאני זוכרת זה שהיו לי תפיחות על הפנים, והחיות באמולנס קוראים לי, סימה, סימה, תתעוררי, סימה, תפתחי עיניים. פניתי לבית החולים, שם עברתי ניתוח, ואחרי פרק זמן מסוים השתחררתי. כעבור פרק זמן מסוים, התחלתי להרגיש שיש לי כוחות. הייתי רואה אנשים והייתי יכולה להגיד עליהם דברים, שלא הבנתי מאיפה יש לי את הידיעות האלה, אבל הייתי אומרת דברים כמו למשל, הייתי אצל ספר נשים שלי, ואני רואה את אשתו, אבל לא ידעתי שזאת אשתו, ואני אומרת לזאת שחופפת לי את הראש, את יודעת שהיא בהיריון ויש לה תאומים ויש לה בן ובת? אז היא אומרת לי, זה לא נורמלי מה שאת אומרת עכשיו, זאת אשתו של הספר, והיא בטיפולים, היא מנסה כבר שנים להיכנס להיריון, אז תזרי לו להגיד את זה, כי זה יפגע בה מאוד. ובאמת אחרי פרק זמן של כמה חודשים התקשר אליי ספר אנשים ומספר לי שאשתו בהיריון ויש להם תאומים וזה בן ובת, ועוד כל מיני כאלה אנשים שהייתי רואה אותם והייתי אומרת להם, מה אתה מתלבט עם למכור את הדירה? והוא אומר לי, איך את יודעת שאני בכלל רוצה למכור את הדירה? אמרתי לו, לא יודעת, אני יודעת. ואז אמרתי, וואי, יש פה איזה קטע, אני אעשה מזה עסק.
אז בבוקר הייתי מלמדת בבית הספר, ואחרי צהריים הייתי מקבלת קהל, והייתי קוראת בקפה, בקפייה וגרפולוגיה, והייתי אומרת לאנשים את העתידות. אלא שבשנה הזאת התחילו לקרות לי צרות בלי סוף. עברתי 3 תאונות דרכים ב3 חודשים, הבן שלי הגדול ניצל משתי תאונות דרכים קשות, פתוחים מיותרים, כל הכסף שהרווחתי, והיה בזה כסף דווקא טוב, הלך על כל מיני דברים, ודוחות פתאום, ודברים התקלקלו בבית, רופא שינה, כל הכסף שהרווחתי לא היה בו ברכה. והגרוע מכל זה שבעלי חלה בסרטן, והרופאים בישרו לנו בשורות מאוד מאוד קשות ולא טובות. רבנים הסבירו לי שבן אדם עובר מוות קליני, הנשמה עולה למעלה, והיא מתנקה. כביכול שיש משקפיים ומנקים את העדשות ואז רואים יותר ברור. ולכן היה לי את הכוחות האלה, לכן יכולתי לראות את הדברים האלה. בגלל כל האסונות האלה, אני ובעלי חיפשנו מקום שקצת נמצא תשובות ללמה כל כך הרבה צרות נופלות עלינו אחת אחרי השנייה. והלכנו ללמוד במרכז הקבלה בתל אביב. ושם שהיינו מגיעים, היו אומרים לנו תבואו בימי שישי בערב. והיה לי מוזר כי יום שישי בערב, אני יודעת שזה שבת ולא נוסעים בשבת, והם אמרו לנו תבואו. כל זאת לא ידענו לאן לפנות ומה לשאול ואת מי לשאול, והלכנו לשם, אני ובעלי והילדים. באיזשהו יום שבת אחד, יושב לידי איזשהו בחור שהיה נראה לי יותר דתי ממי שכל אלה שהיו שם. ואני אומרת לו, תגיד לי, אני יכולה לשאול אותך שאלה? מה זה כל הצרות האלה שנופלות עליי? כל שני וחמישי צרה חדשה. ואז הוא אומר לי, במה את עוסקת? ואני אומרת לו שאני ביום מלמדת בבית ספר, ואחרי צהריים אני עוסקת בקריאת עתידות לאנשים. אז הוא אומר לי, תקשיבי, מתי את שואלת אותי את זה? את שואלת אותי היום, יום שבת, שההפטרה של השבת הזאת זה שאול שאלה את שמואל אצל בעלת האוב. את עושה דברים שאסור לעשות, את עושה דברים שהשם לא אוהב את זה. כתוב, תמים תהיה עם השם אלוקיך, ולא לחקור ולא לגלות עתידות. תפסיקי מיד עם מה שאת עושה. והאמת שהייתי כל כך מבוהלת ואמרתי, אין מקריות, לא סתם שאלתי אותו, זה לא סתם השבת הזאת. והייתי כל כך מבוהלת שאמרתי, אני מפסיקה עם זה מיד. אבל עדיין לא חזרתי בתשובה, ועדיין לא הבנתי שהשם מדבר איתי, והשם רוצה את קרבתי. והמשכתי בחיים החילוניים שלי, והשתתפתי בקליפים ופרסומות ובכל מיני תוכניות טלוויזיה ובילויים וכל מה שבעצם החיים מציעים. עד שיום שבת אחד בבית, הטלפון מצלצל, והבית שלי הוא בית גדול, והבן שלי הבכור עומד ליד הטלפון, ואני אומרת לו, דביר, תרים את הטלפון, ואז הוא עונה לי תשובה. אני לא מרים טלפון ביום שבת. אני חשבתי שנפלו עליי השמיים. מה? איך קרה לי כזה דבר? איפה נכשלתי בחינוך? מה, עכשיו הוא חוזר בתשובה? אני ובעלי ממש היינו ירחם השם באבל. ואז אמרתי לו, אוקיי, אתה רוצה להיות דתי? תמשיך להיות אתה דתי. אנחנו חילונים, אנחנו ממשיכים בחיים שלנו כמו שאנחנו רגילים. יש לך חדר, תהיה דתי בחדר שלך. אל תפריע לנו, לא נפריע לך. והייתי משוכנעת ש... יהיה לו קשה והוא יוותר. ואמרתי, אני אקשה עליו את החיים. אבל הבן שלי היה מאוד מעודן בהתנהגות שלו, ובחדר שלו היה יושב ולומד, והיה עושה לעצמו קידוש, היה קונה לעצמו שתי לחמניות וקופסת טונה ובקבוק יין, והיה עושה לעצמו קידוש שבת אחרי שבת. אנחנו יושבים ואוכלים, אחרי זה יושבים ורואים טלוויזיה בסלון, והוא מסתגר בחדר שלו. זה כאב לי, אבל אמרתי, בסוף הוא יישבר. מצד שני, אני רואה שהבן שלי, שהיה כמו ראפר כזה, והיה לו אופני שטח, ולא רוצה ללמוד, ולא רוצה ללכת לצבא, מתמרד טיפוסי, פתאום הילד הזה נהיה ילד שכל פעם אומר לי, שלום אמא, מה שלומך? היה קם לכבודי, וכשאני חוזרת מקניות רץ ומוציא לי את השקיות מהידיים, ומסדר את הכל במקום, ומביא לי מים, ומרים לי את הרגליים ושם לי על כיסא, ואמרתי, מה זה הילד הזה? איך נהיה לי כזה ילד? מאיפה? ואני יודעת מה זה הנוער, וההורים היו באים אליי באספות הורים חסרי עונים ואומרים, מה נעשה עם הילדים? הם לא שומעים לנו, הם חוזרים מאוחר בבוקר, והם שותים, והם לא רוצים ללמוד, וקשה לנו עם הילדים. והבן שלי שהיה לא רחוק מהם, פתאום השתנה לי, פתאום נהיה ילד מנומס, וילד מכבד, וילד שרגוע וטוב לו. ואז אמרתי לו, אוקיי, תגיד לי, מה זה התורה הזאת? איך אתה השתנית? ואז הוא אומר לי, אמא,
כל מה שאת מלמדת במדעים, כל מה שאיינשטיין גילה ותורת הגוונטים וחוק שימור המסה וחוק שימור האנרגיה וכל המדע שקשור לביולוגיה, כל מה שאת מלמדת, הכל כתוב בתורה שלנו הקדושה מלפני אלפי שנים. אמרתי לו, אני לא מאמינה לך, תראה לי. והוא הביא לי גמרא, והוא הראה לי שכדור הארץ הוא עגול ויש כוח משיכה ואת מספר הכוכבים בשמיים, מה שיכולנו לגלות רק אחרי שהומצא הטלסקופ. ואמרתי, רגע, מה, אז מה, כל החיים שלי בעצם אני חיה באיזשהו שקר? אז יש משהו, יש פה בורא לעולם, יש פה משהו שהוא מנהל ומסדר את העולם, והכל יצירת מופת מופלאה, והכל מאורגן ומסודר. ומי אני ומה אני? והתחלתי לשאול שאלות. אז אני יהודיה, אז מה זה יהודי? אז אני ישראלית, אז מה זה ישראל? ולאט לאט התחלתי לשמוע שיעורים. היום בלחיצת כפתור אתה כותב בגוגל מה זה להיות יהודי, ועשרות אלפים של אתרים נפתחים לך. תאמור, הוא כי טוב כתוב בתורה שלנו. ובאמת התאהבתי, התאהבתי בתורה שלנו, התאהבתי במסורת שלנו. ואז החלטתי לאט לאט לשבת עם הבן שלי ולשמוע יותר ולראות יותר, ואז יצא שאני והבן שלי התחלנו לשמור שבת. הבעל שלי היה ממש רחוק. הבעל שלי אמר, טוב, אז אתם תהיו דתיים ואנחנו נהיה חילוניים. וכל ערב שבת הייתי מבשלת מעדנים לשבת, עורכת את השולחן נפלא ביותר, מתלבשת בצורה שכמו שאני הולכת לאיזושהי חתונה מפוארת. ובעלי היה יושב ואוכל איתנו. כמעט שנה שלמה אחרי הארוחה היה מתלבש ויוצא לבלות עם החבר'ה שלנו, עם החברים החילונים שהיו לנו. כמעט כל שבת, ואני והבן שלי נשארים בבית, אמרתי, אני לא אדבר עם בעלי, אני לא אדבר עם בשר ודם, אני אדבר רק עם הבורא, עם אבא שבשמיים. וליד נרות שבת הייתי בוכה, הייתי בוכה לפני הקדוש ברוך הוא, הייתי אומרת, ריבונו של עולם, אני לא רוצה להתגרש מבעלי, אני אוהבת את בעלי. בבקשה, תוציא לי את המילים מהפה, אתה תוציא לי את המילים, שיהיה לי דיבורים מתוקים שיכנסו לו ללב וימיסו לו את הקליפות ואת ההתנגדויות, שאני אצליח להראות לו את היופי של השבת, את היופי של התורה. וכך כל שבת לאט לאט בעלי יותר ויותר נשאר איתנו ויותר ויותר שומע. והיום ברוך השם אני יכולה להגיד שהוא הולך לבית הכנסת ושלוש תפילות ביום ומניח תפילין, ופשוט רק לדבר עם הקדוש ברוך הוא, רק לבקש, והכל אפשרי. עדיין אני ממשיכה להתחזק, ואז לקראת יום הולדת 50 שלי החלטתי להעניק לעצמי מתנה, כיסוי ראש. הגעתי לבית הספר, בנים ובנות בית ספר חילוני הרימו גבה ואמרו, מה קרה? המחנכת שלנו השתגעה, המנהל, המורים, מה זה? מה זה הדבר הזה? אמרתי, אני רוצה שאם אני אעמוד ברחוב ויהיו לידי אישה אמריקאית, אישה צרפתיה, אישה גרמניה, אישה אנגליה, ואני, וישאלו מי פה יהודיה, ישר יצביעו עליי. אני רוצה לשים עליי את המדים של הקדוש ברוך הוא, שאני חיילת שלו, שאני רוצה שכל העולם, קבל עם ועולם, ידעו שאני יהודיה בת ישראל. והייתה בי גאווה והיה בי כזה עושר, וחלק אמרו, אוקיי, זה עושה לך טוב, יאללה, שיהיה בסדר. אבל בעלי התנגד, בעלי היה מושך לי את זה מהראש ואומר, אני לא רוצה לראות את הסמרטוט הזה על הראש שלך, תעיפי את הסמרטוט הזה מהראש שלך, כשאת בבית אל תשימי את זה. ובכל זאת אמרתי, אני לא אוותר, אני לא אוותר, אני רוצה לשים את הכתר הזה על הראש שלי, שכולם ידעו שאני יהודיה. כמה ימים אחרי זה התחילו להופיע לי פצעים על הקרקפת, פצעים שאני יודעת כמורה לביולוגיה שיום, יומיים, שלושה פצעים מתחילים להחלים ולעבור, אבל הפצעים שלי התחילו להעמיק ולגדול. וכמעט שנה שלמה